ממש כמו שאני מביא שבוע לפני יום, שנה לפני יום הדין, נמצא איתנו, גדלנו שכבר היה פה פעם ושמענו, נהננו מדבריו, שברוך השם הוא עשה את כל היום בתשובה, הוא לא רק היום עשה את זה בתשובה, הוא כל השנה לא עשה את זה בתשובה, מזכה עם כל מקום בארץ, נוסע מזכה רבים, עכשיו ישמיע אותנו דברים המעוררים את הלב. חזק וברוך כבודו. כפי שאמר הרב, אנחנו שבוע לפני יום הדין עומדים בפתחה של המשפט ועומדים בפני פרשת ניצבים וילך. כולכם ניצבים היום, מהיהודי הפשוט ביותר עד הגדול ביותר, כולם עומדים לפניו כבני מרון. ככל שמתקרב הזמן, אדם שיש לו יראת שמיים, הוא מרגיש את ההתרגשות הולכת וגדלה, הלחץ הולך וגדל, הבלבול הולך וגדל, אין לו ראש לביזנס, לעניינים, למשפחה כרגע, הראש שלו עכשיו טרוד במשפט. איך יודעים אדם אם יש לו יראת שמיים או לא? רואים איך הוא בימים האלה, הימים הספורים האלה שנותרו לפני הכניסה לדין. אם אצלו business as usual, עולם כמנהגו נוהג, אין לו כל כך הרבה יראת שמיים. יש אנשים ראש השנה בשבילם זה תפוח בדבש. זהו, זה כל הטיול לכנרת, טיול לחוץ לארץ. לא בכלל מודעים לגודל הדין, יש עכשיו דין, כל החיים שלהם, כל העתיד שלהם, מה יקרה, מה יהיה, מי לחיים, מי למוות. וכמובן שהאדם שלא יודע שמועד משפטו עומד להגיע, אפילו אין לו מושג, לא קיבל את המכתב, לא קיבל את ההזמנה, אין לו שום סיכוי להתכונן לדין, ובוודאי לא יבוא מוכן, ובוודאי יקשל בתוצאה. רק שפה בדין, מקסימום חטף כנס, שילם כפול, איך אומרים, לא סוף העולם. ופה חס וחלילה, זה יכול להשפיע עליו לעד ולעולמי עולמים. לעד ולעולמי עולמים. אתם יודעים, יש הלכה שמאוד מאוד מעניין לנסות להבין מאיפה היא באה. שנופל ראש השנה, הרי ראש השנה זה יומיים. שנופל ראש השנה על שבת, מבטלים מצוות שופר, אי אפשר לתקוע בשופר בשבת. ואומנם זה לא מלאכה באמת, אבל ככה חכמים פסקו. והשאלה שנשאלת, איך אפשר עם כל גדלותם של החכמים, ועם כל זה שכתוב בפרשת שופטים, כל אשר יאמרו לך תשמע בקולם, לא תסור מכל אשר יאמרו לך, בסופו של דבר כתוב ב- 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 בפרשת שופטים שם בתחתית הדף שמי שלא יעשה כזה דבר צריך לבאר את הרע מישראל, חס ושלום, חייב מיתה. וזה גם למדים, המליג על דברי חכמים, כל מה שכתוב על זה, דברים חמורים מאוד. אין רפואה למכתו, כל הדברים האלו. אבל השאלה שלי היא כזאת, אמנם חכמים, עכשיו הוא נתן בידם סמכות, אין פה שאלה, רואים את זה פסוקים מפורשים. לאורך כל התנ״ך. וגם אם לא היינו רואים את זה בתנ״ך, מספיק שחז״ל אמרו לנו, אנחנו לא מערערים, לא שואלים שאלות. אבל בכל זאת רוצים להבין, כי אדם אידיוט פשוט, תלמיד מתחיל, רוצה לדעת, מניין לחכמים היה הרעיון לבטל מצוות שופר? היתקע שופר בעיר והעם לא יחרד, הרי שופר משפר מעשיהם של בני אדם. אם אין כאן איסור, לא דאורייתא ואפילו לא דרבנן, אין כאן משהו. ממה חששו החכמים? אז אחד הדעות פחדו שהבעל תוקע, פתאום לא יהיה לו שופר, פתאום שכח, פתאום נפסל לו, הוא ירוץ, חזק וברוך, ירוץ עכשיו, יטלטל את השופר ברשות הרבים, מהבעלה של הציבור. מה, עומדים עכשיו 1,000 איש בבית כנסת, אנשים מחכים לרגע הזה, כולם בהמה, במתח, פתאום אומרים, כבודו, אתה מוכן לתקיעות? כן, תוציא את השופר, או,
מה עכשיו צריך ללכת לרוץ ברשות הרבים? אז בעצם יוצא מפה שכל החשש של חז"ל היה, כמובן יש לחכמים, יש לפעמים אלפי סיבות למה הם עשו תקנות ולמה ביטלו דברים ולמה הוסיפו דברים. זה דברים עמוקים, רובם נסתרות מאיתנו. רוב הסיבות של החכמים, ראיתי פעם באיזה ספר שכתוב, כל מצווה דאורייתא יש לה 3,000 טעמים. וכל מצווה דרבנן יש לה 1,005 טעמים. 1,005 טעמים, אנחנו לא יודעים 5 אפילו. 5 לא יודעים להגיד. 1,005 טעמים, מי יכול להבין כזה דבר? אם זה בקבלה, ואם זה בנסתר, ואם זה בכל מיני דברים שאנחנו רובם נשכחו מאיתנו במהלך הדורות. אבל הסיבה שכפי שמשתמע, כפי שמשתמע בפשט, פחדו שיהודי יחלל שבת. וירוץ ויביא את השופר ויעבור ברשות הרבים 400 איתו. זאת אומרת, רבותיי, שימו לב מה חומרת הדבר. שכדי שיהודי אחד לא יתחייב באיסור כרת וסקילה, כל עם ישראל יבטל מצוות שופר, כשחס וחלילה, חס ושלום, יהודי אחד לא יחלל שבת. עכשיו אני שואל, לפעמים אני מדבר עם עצמי, ככה, בתוך הראש, שואל את עצמי שאלות ומנסה לתרץ לעצמי את התשובות. אני שואל את עצמי, מה היה קורה אם הקדוש ברוך הוא היה נותן עכשיו רשות לחז"ל, אותם אלה שקבעו את התקנה הזאת שבשבת לא תוקעים בשופר, רשות לקום רגע ולהסתובב 10 דקות בירושלים או בתל אביב, לראות מה קורה פה בשבתות. היו רואים אנשים, חוניות, סיגריות, טלפונים, מה שהיו רואים. והיו רואים כל כך הרבה לא עלינו שמחללים שבת ופרסיה בלי בושה, בלי אימה, בלי כלום. מעניין מה הם היו שואלים את עצמם. אנחנו באנו וטרחנו ועשינו תקנה שחס וחלילה, חס ושלום, יהודי לא יחלל שבת. כל כך זה חמור, זה יכול להיות שבט, שבט יכול לצאת מהבן אדם הזה אם חס ושלום הוא נחרט ועובד, כמו שהרמב״ם אומר, לעד ולעולמי עולמים, כדי שחס וחלילה לא יגיע מציאות כזאת שיהודי לא יעמוד בניסיון, מאימת הציבור, איך אומרים, לשם שמיים, יחלל שבת. עדיף לבטל ולסמוך על היום השני מאשר חלילה יקרה כזה דבר. אם היו יודעים שנגיע לימים כאלה אפלים, אני לא יודע מה הם היו עושים, צוחקים או בוכים. אבל זה עשינו תקנה. וככה עלה בימינו שלקראת ביאת משיח זה המצב. מצד שני, עדיין קשה. עדיין קשה. א', לחכמים מהרוח הקודש. ב', גם אם לא היה בעניין הזה רוח הקודש, יש נבואות מפורשות איך יהיה המצב של עם ישראל באחרית הימים. הרי אומר הנביא, הנגאלתי אתכם אחרית כראשית, חז"ל אומרים, כמו בגאולה הראשונה, 1 מ5, ככה בגאולה האחרונה, 1 מ5, וזה המצב. 15 מיליון יהודים בעולם, 3 מיליון קשורים איכשהו לקדוש ברוך הוא, מי יותר מי פחות, ו12 מיליון באפלה, לגמרי באפלה. אז כרגע, כמו שהמצב נראה, זה דומה מאוד ליציאת מצרים. 1 מ5, 50 יצאו בני ישראל. אז החכמים ידעו שיהיו כאלה ימים. אז קושיה, אדרה קושיה לדוכתא. לא יודע באמת לתרץ את זה. מה כל כך היה לבטל את זאת שופר? הרי שופר זה עיקר העניין. שומעים שופר, מתחילים ככה, לב רועד. היתקע שופר בעיר ועם לא יחרד, כמו שכתוב, אריש, אריש, אג, מי לא יירא. פעם הלכתי, לפני 40 שנה, ליד החומה של הספארי ברמת גן. הלכתי שם, ליד כפר המכבייה. יש שם איזה תחנת אוטובוס, הלכתי שם בלילה. שעה, לא יודע, 9 בערב, משהו כזה. לא ידעתי שמעבר לחומה זה גן חיות. לא ידעתי. אני הולך לי לתומי, פתאום האריה פתח את לרו, נתן שאגה, כפל לי אדם 10 דקות. הלב שלי הלך ל-200, ככה, טק, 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 מרוב הכל. עוד בלילה הכל הוא פי כמה וכמה. ביום מילא ניחא, אבל בלילה הכל הוא פי כמה וכמה בלילה. למה? למה באמת בלילה הכל הוא הרבה יותר חזק מביום? כי ביום קרני השמש חותכים את גלי הכל. כשאדם מדבר, יוצא קול, הוא מתחיל להתפזר.
אבל כשיש קרני שמש שבאים מלמעלה למטה, אז הם עוצרים את קרני הקול, מונעים מהם להישמע חזק. אבל בלילה אין קרני שמש, אין קרני שמש, אז הקול הולך חלק, לכן שומעים אותו מרחוק ושומעים כל ציוץ בלילה. תארו לכם מה זה שהגת אריה בלילה, שאתה לא מוכן לזה. אז אתה מבין, איך אומרים חז"ל, לא נבראו הרעמים אלא ליישר את העקמומיות שבלב. כשאדם רואה באמריקה יש רעמים, בארץ יש רעמים, אבל מי שישמע רעם באמריקה, בניו יורק, שיש איזה ברק ורעם, כל הבניין רועד לאיזה 10 שניות, חלונות, הכל, זה כל כך חזק, זה נשמע כאילו זרקו עליך פצצה, מרוב שזה חזק. אז אתה מבין מה זה ליישר את העקמומיות שבלב. נחזור לעניין, משה עומד בנאומו אחרי 120 שנה, 40 שנה מתוכם הוא סבל הרבה איסורים כדי לטפל בעם ישראל, כדי לסבול את כל התלונות וכל ההפגנות שהיו נגדו. עכשיו 36 ימים בחייו, 11 פרשות, ספר דברים, משה נותן צוואה לדורות, לכל הדורות, זה חלק מהתורה, אתם יודעים, ספר דברים נקרא משנה תורה. למה? כי משה הוסיף את ספר דברים, כאילו כביכול היו 4 ספרים, והספר החמישי הוא ממשה, כמובן הכל בנבואה וברוח הקודש, ויש 200 מצוות מהתרי"ג בספר דברים. 200 מצוות שלא היו קודם ב4 ספרים, יצאו רק מספר דברים, וזה ב-11 פרשות. והפרשה הזאת, אתם ניצבים, לומדים יסוד חשוב מאוד בחיים ומפחיד מאוד. מפחיד מאוד. מה הוא מפחיד? אם הייתי שואל אתכם, מהו האבון הכי חמור בכל התורה, בכל החיים? הכי חמור. היו נזרקות פה לפחות 10 אופציות. אחד היה אומר חילול שבת, אחד היה אומר עבודה זרה, אחד היה אומר משכב זכר, אחד היה אומר לשון הרע, שקול כ3 העבירות. אחד היה אומר רשת איש, כולם כביכול צודקים, על כולם נאמר שזה עבירות חמורות מאוד. אבל מהרמב״ם למדנו בסיכום בהלכות תשובה, שרוב העבירות יחסית אפשר למחול עליהן די בקלות. אדם פורש, מתבייש, עושה וידוי, יום כיפור, נגמר. מתחיל לקיים את המצווה, לא זז משם עד שלא מוכלים לו. ויש 36 עבירות בתורה שעליהן העונש הוא קראת. אלה העבירות כמובן הכי חמורות בתורה, שכתוב ונחרטה הנפש, לא עלינו. וכדי לכפר על איסורי כרת, חייבים לקבל איסורים. אבל זה לא חייב להיות איסורים של מחלות, הפסדי ממון וכדומה. אם אדם מביא על עצמו איסורים בעמל התורה, בעשיית חסד, ולקום בבוקר מוקדם לתפילה או בסליחות או כל הדברים האלה שעושים, ממילא אדם הזה מונע את העצלות מעצמו, משתדל להיות חרוץ לשם שמיים, הקדוש ברוך הוא ממיר לו את האיסורים של המחלות והצרות שמגיע לו על כל האיסורי כרת, ממיר לו את זה בעבודה הקשה שלו, בעבודת השם. במיוחד אם הוא שובר את הראש, להבין תוספות, שעות על גבי שעות, להבין את הפשט בסוגיה, מזיע, רעב. איך אומרים, החזוני שאמר, מעולם לא הרגשתי רעב. והחזוני שלפעמים 3 ימים לא היה אוכל ולא ישן, יושב על סוגיה 3 ימים. החזוני שמספרים עליו שרב חיים גרנמן, תלמידו, זצ"ל, יום אחד היה אצלו בבית, ופתאום הוא שומע חבטה בחדר של החזוניש, בום, הוא הבין שהוא נפל על הרצפה. נכנס לחדר, רואה את החזוניש, היה איש נמוך וצנום, רואה אותו שוכב על הרצפה, החזוניש היה לו שולחן, כיסא ומיטה. ובין השולחן לכיסא היה צעד אחד בלבד. קמים מהכיסא, עושים צעד אחד ונופל על המיטה, זה היה התכנון. אז פתאום הוא ראה שהחזוני שוכב בין השולחן לבין המיטה. הרים אותו, השכיב אותו על המיטה, אומר, מה קרה כבוד הרב? אומר לו, אני תמיד לומד עד סוף הכוח שנשאר לי, אבל אני משאיר לעצמי קצת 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 כוח להתרומם מהכיסא, לעשות צעד וליפול על המיטה. היום טעיתי בחישוב. איך שקמתי ורציתי לעשות את הצעד הזה,
כבר לא יכלתי להזיז את הרגל מרוב עמל של, של כל כך הרבה שעות של מחשבה ומאמץ, שבאתי לעשות את הצעד, הרגל שלי לא תפקדה, נפלתי. כמה אנשים זוכים ללמוד ככה תורה? זה סך הכל בדור הקודם. אמר לי הרב שלי שחכם בן ציון אמר לו, אני לא מבין איך יש סדר שלישי. מרוב שהוא היה עמל, אומר איך עכשיו אפשר ללמוד סדר שלישי, בן אדם כבר ממוטט. מרוב, זה חכם בן ציון היה גומר מסכת ביום, זה לא... אבל העמל הזה, העמקות והמחשבה, הרי אין דבר שמעייף את האדם יותר מהכוח של המוח. שהמוח חושב וחושב וחושב לעומק, לא סתם אומרים תורה מתישה כוחו של אדם. זה לא סתם. וגם כתוב, חש בראשו יעסוק בתורה, חש בביתנו יעסוק בתורה. מה זה כל החש בחש, חש, יש לך כאבים, תעסוק בתורה. מה עכשיו התורה? מה זה עניין סגולי? מה זה קמיע? מה זה בדיוק? מה העניין של העניין הוא פשוט מאוד. המערכת של המוח של האדם מחוברת למערכת העצבים. והמוח של האדם שולח כאבים למקום שהוא חושב שיש שם בעיה. בטן, גב, ברכיים, קרסוליים וכו'. עכשיו ברגע שבן אדם משקיע את כל כוחו בכוח של הלימוד, המוח מגייס את כל האנרגיה שלו לעניין של הלימוד. בזמן שהוא כל כך שקוע בלימוד, אין לו את היכולת עכשיו להתרכז בבעיות של הגוף ולשלוח כאבים. ומה הראיה? ניתן לכם ראיה מהחיים. יש איזה רופא גוי, קוראים לו דוקטור סרנה. שמעתם עליו? הוא מפורסם בכל העולם. כתב הרבה ספרים, יש לו סמינרים. דוקטור סרנה. דוקטור סרנה לימד, אתם יודעים, הרי כתוב חוכמה בגויים תאמין. הוא נתן דבר מאוד חכם, שבעוד יכול לשנות את החיים של הרבה אנשים שסובלים מסורים. לפעמים אדם יש לו כאב גב, הוא לא יכול לקום מהכיסא, צריך שירימו אותו. הוא לא יכול ללכת, הוא חייב לשבת. זה נקרא סיאטיקה. כאבי מוות, זה אי אפשר לדמיין איזה כאבים אלה. סך הכל משהו לוחץ על הנרב, על העצבים. זה מקרין לרגל, משתק לך את הרגל, אתה לא יכול לזוז או לקום, אתה גמור. אז עכשיו הוא אומר דבר מעניין, הוא אומר אין לך שום דבר, זו הכל הזקת שווא. הזקת שווא, מה פירוש? המוח הוא כמו עוד בן אדם שיושב לך בתוך הראש, זה אתה והמוח שלך, זה שני אישויות. המוח שלך ניזון מכל מה שמאכילים אותו, מה שהוא מקבל, מה שמלמדים אותו, מה שמחנכים אותו, לפי זה הוא מגיב בהתאם. עכשיו, אם הוא רואה הבן אדם שהתכופף להרים משהו כבד ומתח איזה שריר, אומר, איי, נתפס לי הגב, אז המוח מתרגם עכשיו כל פעם שמתכופפים ומרימים משהו כבד, שאנחנו עכשיו במצוקה. לכן בפעם הבאה שתתכופף להרים משהו כבד, בום, פתאום תרגיש כאב חד בשרירים של המוח. ככה זה עובד. אז איך מתקנים את זה? די, המוח משוכנע עכשיו שיש לך בעיה בגב, אז הוא שולח לשם כאבים. תראו איך הקדוש ברוך הוא עשה, שברגע שהמוח מזהה שיש איזה בעיה באחד ממקומות הגוף, הוא מיד שולח לשם חיילים לטפל בבעיה. והכאב זה הזקה, כמו שיורים טילים עכשיו, יש הזקה. תיזהר, יש סכנה, תטפל בעניין. אז מה עושים? אתה מתחיל לדבר עם עצמך כמה דקות ביום. אתה מדבר למוח שלך כאילו שאתה מדבר לעוד בן אדם. מה אתה בלחץ? אני בן אדם צעיר, אני בן אדם חזק, הגב שלי בריא, אין לי שום בעיה בחוליות, אין לך מה לשלוח לשם כאבים, אתה יכול להירגע, אתה יכול להיזהר. אחרי שבוע ימים, שאתה מדבר עם עצמך כל יום, אתה מתחיל להרגיש שיפור חזק מאוד במצב. שבועיים מקסימום, הכל הלך. בלי ניתוחים, בלי קיירופרקטי, כל הדברים האלה, בלי כל זה. אתה מדבר למוח, המוח מבין. היום כל בן אדם שני שבא אליי אחרי הדרשות בא לפקוט על מר מצבו. מהי הבעיה הכי גדולה שיש היום בדור לאנשים? מי יודע? מכל הצרות והגירושים ובעיות עם הנוער ומגפת סמים וכל מה שיש היום בעולם ובארץ, מה הדבר הכי שכיח אצל בני האדם היום בדור הזה? מי יודע? כבוד הרב, יש לי או אני סובל מ... נו, מי יודע? התקפי חרדה או דיכאון.
התקפי חרדה או דיכאון. עכשיו, מה זה התקף חרדה? מזיע לו בידיים, הידיים שלו מזיעות, רועד, העיניים שלו רועדות, הדופק שלו עולה ל-100 ומשהו, במקום 50 עולה ל-150, הוא מזיע פתאום, קוצר נשימה, הוא מרגיש שהוא מקבל התקף לב. מזיקים אותו לבית חולים עם האמבולנס, בסוף אומרים לו, זה כלום, זה רק התקף חרדה. הלב שלך בסדר, הכל, הלחץ, הכל בסדר. המוח נכנס להזעקת שווא. הוא עכשיו מתנהג כאילו אתה עומד למות כל רגע. התקף לב, רציני מאוד. כל הסימפטומים של התקף לב. מה קרה? כמו קצר במערכת. אבל זה קורה לאנשים כמעט כל יום. כל יום, כל כמה זמן יש לך את זה? כל יום, יומיים. אני מקבל התקפי חרדה, אני משותק, אני בלחץ, אני לא יכול לזוז. אתם יודעים ממה זה הדברים האלה? מי יודע ממה זה בא? מרוב שאנשים רואים סרטים, מאז שהביאו את המכשיר התמה והכניסו אותו בכל בית, מה בן אדם כל היום רואה? רציחות, כללות, אגרופים, זורקים אנשים מהחלונות, קורטים לאנשים את הראש. עכשיו, כשהקדוש ברוך הוא יצר את האדם, המוח יודע איך להתנהג במצבי לחץ, נגיד בשעת מלחמה, בשעת קרב, אז המוח נכנס ככה לערנות. עכשיו, המוח לא יודע להבדיל בין סרט לבין מציאות. הוא לא יודע. הוא עכשיו רואה סרט, רואה אנשים הורגים אחד את השני, רואה אנשים מרביצים אחד לשני, רואה אלימות, רואה דברים נוראים שאדם לא אמור לראות. פעם בחייו הוא בקושי אמור לראות את זה. החיים שלו נהפכים לשדה קרב. כל היום הוא רק רואה את הדברים האלה. או שהוא רואה חדשות, כל רגע פיגוע, ירו בזה, שחטו את זה, דרסו את זה, כל הזמן הוא רואה את זה. אז המוח עכשיו של הבן אדם הוא כל הזמן במגננה ובחרדה. הוא לא יכול לתפקד. מה התרופה לזה? עמל בתורה. גם זה, גם לזה הפתרון. אני אומר לאנשים, עזוב, תלך לרופאים, כדורים, לא יעזור שום דבר. א', תתנתק מהרע, סור מרע, תפסיק לראות את הדברים האלה. ותתחיל להסיק את המוח שלך בתורה והכל יתיישר. נחזור לעניין. אז אם שאלתי אתכם מה העבירה הכי חמורה, או שהייתם אומרים אחד מ-36 איסורי קראת, אבל הרמב״ם מסכם את דבריו שהאיסורי קראת האלה, אחרי שמקבלים איסורים, נמחל, מלבד אבון אחד. מהו? חילול השם. חילול השם, כל מה שתעשה, איסורים, שמו אותך לא עלינו באושוויץ, 5 שנים, בועטים בך נאצים, מרביצים לך, הורגים לך, עושים לך את כל המוות שבעולם, לא מחק חילול השם אחד. עד יום הפטירה. ביום פטירתו של האדם, הקדוש ברוך הוא לוקח את כל התשובה שהוא עשה בנושא, את כל הקידוש השם שהוא עשה בנושא, את כל האיסורים שהוא היה לו, את כל הימי כיפור, את כל הצדקות שנתן, ומסכם אם להוציא לו את זה מהתיקייה בשמיים או לא. אם עשה תשובה כראוי, ביום הפטירה נמחל לו החילול השם. האם יש נפקמינה אם נמחל לו בגיל 40 או בגיל 90 כשהוא ייפטר מן העולם? האם זה משפיע שהחילול השם עדיין נמצא לו בתיקייה או לא? מה אתם אומרים? דוגמה, אם עכשיו אדם חילל שבתות, קיבל המון איסורים, נתן המון צדקה, עשה תשובה, 5-6 שנים איסורים, נמחל. אז מוציאים לו את החילול שבת מהתיק. אין זכר לזה. החילול השם, 20 שנה עושה תשובה יום-יום, בוכה, מתחנן, מה לא? עושה המון קידוש השם. כל רגע נתון, החילול השם נמצא לו עדיין בתוך התיק. אבל כולם בשמיים, בבית דין של מעלה, יודעים שהאדם הזה עשה תשובה. יודעים שהוא מתחרט, יודעים, עשה 100% תשובה וקיבל גם על זה הרבה עונשים ואיסורים. מה הנפקמינה אם הקדוש ברוך הוא יסיר את זה מהתיק שלו בגיל 40 או 50 שהוא כבר עשה את כל התשובה, או שישיר את זה שם עוד 40 שנה עד גיל 90? אתם שומעים את השאלה או לא? מה אתם אומרים? אז אני חשבתי כמוך, בדיוק, כנראה חייבת להיות פה נפקמינה, כי אם לא, אם זה נמחל במילא וזה רק נשאר שם, מה נפקמינה אם זה שם או לא? הרי זה כבר לא קיים בעיני השם. ואם השם דווקא משאיר את זה, משמע זה יותר חמור משאר הדברים, חייב לפחות דבר אחד להיות מבדיל בין חילול השם לשאר 36 איסורים חמורים שבתורה.
אז אני חשבתי לומר כמוך, שכנראה זה מביא כתרוג, שזה עדיין שם, זה לא הוסר לגמרי, אז השטן יכול עדיין לעשות בזה שימוש נגדך. אבל אני אומר שבטוח שיש לזה תשובה יותר טובה מזאת. רק אני לא זכיתי לדעת. לא זכיתי לדעת, אבל חייב שיהיה פה משהו. אז יוצא מדברי הרמב״ם, שמה האבון הכי גדול בינתיים? זו עוד לא שורה תחתונה. לעת אתה, מהו האבון הכי חמור? חילול השם. אבל אז הרמב״ם אומר שהעונש הכי קשה לו לאדם הוא לא חילול השם. לא. מה הוא? שסוגרים בפניו, לא עלינו, לא עליכם, לא על אף אדם, שסוגרים בפניו את דלתות התשובה. ממי למדו את זה? מפרו. כל פעם באו לפרו, עושה משחקים, חוכה ויתלולה. כן, אני שלח את עמי, בסדר, חוזר בו, כן? עד המכה השישית, משה היה יוצא ברוורס. לא מפנה אליו את גבו. אחרי זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא ישמע פרו אליכם למען רבות מופתי בארץ מצרים, אנוכי אקשה את ליבו, נכון? אז ממילא, משה סובב את גבו אליו, ומרגע זה והלאה, משה כבר ידע שפרו מחוק. לא יעזור, הוא כבר לא יכול לעשות תשובה. למה? הקדוש ברוך הוא אמר, לא ישמע פרו אליכם, למה? אני מקשה את ליבו, למה? למען רבות מופתי בארץ מצרים. דרך אגב, הרמב״ם מוצפן פה בפרשה הזאת, פרשת בו עליית שישי. זה אחד ההוכחות הכי חזקות שהתורה היא מן השמיים. יש כמובן אלפי הוכחות, ויש לי סרטים שלמים על זה, של שעות, כל סרט, שאפילו הקיר חוזר בתשובה. כל גוי שרואה את זה חוזר בתשובה. ערבים שרואים את זה מיד רוצים להתגייר. כל מי שרואה, כמרים. זכיתי כבר מעל 80 כמרים להוציא מהנצרות. חלק נהיו חסידי אומות עולם, וחלק התגיירו, נהיו תלמידי חכמים. יש איזה אחד, היה לו כנסייה בטקסס, 84 נוצרים. ראה את האימות שהיה לי עם הכומר לפני כמה שנים, יצר איתי קשר, אמר לי, שמע, אני כל חיי הלך סתם לבטלה. עכשיו הבנתי שאותו האיש, זה הכל שטויות, זה הכל בלבולי מוח. בקיצור, מה עשה? הודיע לכנסייה שלו שהוא רוצה להתגייר. מי שרוצה להתגייר יחד איתו, מוזמן. מי שרוצה להישאר עובד אלילים, שילך לכנסייה אחרת, כי את הכנסייה הזאת הוא הופך לבית כנסת לחסידי אומות העולם. מי שרוצה לקבל לעצמו שבע מצוות בני נוח, יישאר פה. ומי שלא, ילך ימצא לעצמו מקום אחר. זאת אומרת, אנשים רואים את ההוכחות, משתנים. אחד ההוכחות החזקות זה על הרמב״ם. הרי כתוב, הרמב״ם שמו היה משה. והוא היה רופא של מלך מצרים. טיפל לו בלב, כל הבעיות שהיה לו. והכינוי שלו, רמב״ם, רבי משה בן מימון. וזו הפעם היחידה בכל התורה שיש ארבע מילים שנותנות ראשי תיבות רמב״ם. רבות, מופתי, בארץ מצרים. הכל בדף אחד. וכתוב פרו, זאת אומרת המלך של מצרים מוזכר בדף. כתוב משה, ויאמר השם אל משה, אז גם משה מוזכר. אז עכשיו שימו לב, אם לוקחים מתחילת הדף, יש שם אות אחת מהם, סופרים 49 אותיות, מקבלים שין. סופרים 49 אותיות, מקבלים נון. סופרים 49 אותיות, מקבלים ה. מה קיבלנו? משנה. יורדים לתחתית הדף, יש שם תף, מקיפים אותה בעיגול, סופרים 49 אותיות, מקבלים וו. סופרים 49 אותיות, מקבלים רש. סופרים 49 אותיות, מקבלים ה. קיבלנו תורה בדילוג שווה. ודווקא 49, שזה 7 כפול 7. למה 7? הקדוש ברוך הוא אוהב הכי הרבה את מספר 7. לאורך כל התורה, הכל הולך על שביעיות. למשל, כל פעם שמדובר על אברהם, כמה פעמים אברהם מופיע בפרשה, הכל בכפולות של 7. מדברים על אבימלך, הכל בכפולות של 7. כל דבר ודבר בתורה, אם תשים לב, הכל בכפולות של 7. זה דברים מעניינים מאוד. אבל למה השם כל כך אוהב את מספר 7? סוכות 7, פסח 7, נידה, כל הדבר, הכל 7, 7, 7, 7. למה זה 7? שבת 7. כי כל דבר בעולם החומר, כל דבר בעולם החומר יש לו 6 ממדים. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה ומטה. כל חומר יש לו 6 ממדים. זהו.
שבע זה יציאה מעולם החומר לעולם הרוחני. זה עולם אחר לגמרי. שם אין חומר, אין זמן, אין מוגבלות. זה שבת, יום רוחני. כל דבר ביהדות, שביעיות, שבע, שבע. למה? זה תורה, תורה של רוחניות, לא של גשמיות. נכון, זה מדבר גם על גשמיות, אבל... בכל אופן, אז עכשיו ראינו שמשנה זה בדילוג של 49, שזה שבע כפול שבע. ראינו שתורה מופיע בדילוג של שבע, אבל דבר אחד לא מובן. למה בין המשנה לבין התורה יש כזה הפרש גדול, מראש הדף לתחתית הדף? אם סופרים כמה אותיות יש בין המשנה לבין התורה, 613 אותיות. מסקנה, 2400 שנה לפני שנולד הרמב״ם. התורה ידעה יהיה אדם בשם משה, שהכינוי שלו יהיה רמב״ם, שיעשה מופתים בכל ארץ מצרים, שיהיה רופא של המלך של מצרים, שיכתוב ספר משנה תורה, שידבר על תרי"ג מצוות. מה הסיכוי שיהיה כזה דבר בצורה מקרית? בלתי אפשרי. מישהו בר דעת מבין, דבר כזה לא יכול. עכשיו, מילא היה רק אחד. יש כאלה אלפים של דילוגים. למשל, פרשת וילך. בשבת תזכרו את זה. כתוב, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אינך שוכב עם אבותיך, וקם העם הזה, וזנה אחרי אלוהי נכר, ועזבני, אסתר אסתיר פניי מהם. מכירים את הקטע הזה, נכון? הקטע הזה מתאר את השואה. בפרשת וילך, אם באים אליך אפיקורסים ואומרים, איפה היה השם בשואה? טענו להם מיד, מה זאת אומרת איפה היה? הוא כתב לנו אזהרה בפרשת וילך, שאם אנחנו נלך אחרי אלוהי נכר ונעזוב אותו ונבגוד בו ונעשה את מה שעשינו, מה יהיה התוצאות של זה? תהיה שואה. השואה מתוארת בפרטי פרטים בפרשת וילך. כתוב שהגויים יאכלו אותנו, שם כתוב, היה לאכול. ושלא יהיה רחמים שם. שברוך הוא עזוב, יעזוב אותנו לגמרי, אסתר אסתיר פניי מהם. יאמר לך אותו אפיקורס, רגע, אולי מדובר כאן על חורבן בית שני? אולי מדובר כאן על הרוגי ביתר? אולי מדובר כאן על חורבן בית ראשון? אולי מדובר כאן על אני יודע מה דברים אחרים? מי אמר לך שמדובר כאן על השואה? מה אתם אומרים? שאלה טובה או לא? התשובה היא שהקדוש ברוך הוא נתן את הקטע הזה בתורה, זה מה שהוא אמר למשה רבנו, הוא הצפין בדף הזה את המילה השואה. היי, 49 אותיות שין, 49 אותיות וו, 49 אותיות א', 49 אותיות היי. השואה מופיע בדיוק בקטע הזה שמדבר על שואה. ואני אגיד לכם עוד משהו. יש פסוק, ועבדת שם אלוהי עץ ואבן, נכון? שלא יראון, לא ישמעון, מכירים את הפסוק הזה? אז הפסוק הזה מדבר על שתי דתות של שקר. איזה דתות? נצרות ואיסלאם. נצרות זה הצלב מעץ, זה מה שהגויים אומרים נקון ווד, הם עושים ככה על עץ. הרבה ישראלים לא יודעים מה הם עושים, גם עושים ככה. למה? זה מנהג של נוצרים, כאילו תקע על העץ של יושקה. יושקה. והמוסלמים זה דת של האבן, יש להם את האבן של מקה שם. ואם אתם אומרים, מי אמר לך? אולי הקדוש ברוך הוא התכוון אלילים שעושים אותם מעצים ומאבנים. מי אמר לך שמדובר כאן על הדת של העץ ועל הדת של האבן? קושיה טובה, לא? מה זה סתם, אתה נותן לנו אסמכתות. תן הוכחה ברורה. נכון או לא? מה אתם אומרים? התשובה, יש הוכחה ברורה. בפסוק הזה שמדבר על דתות שקר, של דתות של עץ ואבן, הקדוש ברוך הוא נתן שני צפנים בפסוק הזה. צופן אחד מקה, צופן אחד יושקה, י' שין וו'. שימו לב, זה 1300 שנה לפני שהתחילה הנצרות, 2000 שנה לפני שהתחילה האסלאם. הקדוש ברוך הוא אומר, יהיו דתות של שקר, הדת של העץ ושל האבן, הדת של מקה והדת של יושקה, והכניס את שניהם בדילוג שווה של כמה אותיות? 49. מי יכול היה לדעת כזה דבר? איזה אדם? פשוט, דברים פשוטים. נחזור לעניין. בקיצור רבותיי,
אומר הרמב״ם שלא עלינו, לא עליכם, העונש הכי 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 גרוע הוא שהקדוש ברוך הוא מחליט, עד כאן. עד כאן היה לך הזדמנויות לחזור בתשובה, לתקן, להציל את נשמתך, מרגע זה והלאה, אין יותר שום הזדמנויות. עכשיו, מה זה אומר? שהבן אדם ימות מיד? התשובה היא לא. הסטייפלר אומר, יכול לחיות עוד 30-40 שנה, להוליד ילדים, הכל. אף על פי שהוא בפנקס השחור של הקדוש ברוך הוא. זה מפחיד, פחד פחדים זה. שיש מציאות כזאת שסוגרים בפניו של האדם את דלתות התשובה. ואף על פי כן, זה לא האבון הכי גדול, זה לא העונש הכי גדול. יש דבר אחד אפילו יותר חמור מזה. מה אתם אומרים? זה הפרשה של השבת. כולכם ניצבים היום, נכון? אתם ניצבים כולכם היום? מה אומר משה לעם? פן יש כאן איש פורה שורש ולענה שאומר שלום יהיה לי בשרירות ליבי אלך. מה? במילים בעברית פשוטה. מה אומר שם משה לעם? אם אין, יש כאן מישהו שרוצה ללכת אחרי אלילים, אחרי אלוהים אחרים, ועכשיו שאני נותן לכם את השיחת מוסר הזאת, ואני מדבר אליכם דברים היוצאים מן הלב, שאמורים להיכנס אל הלב, אם יש כאן מישהו שחושב מה רוצה ממני הפנאט הזה, מה רוצה ממני הקיצוני הזה, מה רוצה ממני הרב הזוהם הזה, מה זה המוסר הקשה הזה, תן לי בדיחות קצת, סיפורים, מעשיות, מה אתה נופל עלינו קשה כבוד הרב? משה אומר להם בפנים, אם יש כאן מישהו שאומר בשרירות ליבי אלך, זה לא מדבר אליי. זה לא נוגע אליי מה שהרב אמר, אני בסדר, אני צדיק. לא יהווה השם סלוח לו. זה פסוק בתורה, זה לא דיוקים מפרו, זה מדרגה הכי גבוהה שיש. פסוק מפורש בתורה, נגמר הוויכוח. לא יהווה השם סלוח לו, במילים אחרות, מי ששונא מוסר ולא מקבל, ויש לו לב גאה, ואומר זה לא נוגע אליי, אני מיוחד, אני מושלם, לי זה לא יהיה. מה משה אומר? דווקא הבן אדם הזה, הקדוש ברוך הוא לעולם לא יסלח לו. בסוף מה כתוב? הוא מחה את שמו מעל פני האדמה. זה מה שהערבים אומרים, מחה אסמו. מפה זה בא, מהפסוק הזה. מחה את שמו. שחס וחלילה, חס ושלום, אף אחד מאיתנו לא ייפול בטעות הזאת. דבר, התרופה לזה זה ענווה. קודם כל לדעת שאני כלום. כלום. לא משנה כמה עליתי, עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה, אני תמיד זוכר שאני כלום. כי גם אם תגיד, וואה, אתה חכם, אתה ככה, ואתה הרב הראשי, ואתה זה, ואתה ראש ישיבה, תמיד תזכור שליד הרמב״ם גם מצחצח נעליים לא היית יכול להיות. אם היית עכשיו בזור של הרמב״ם, היית מביא תה, זה היה התפקיד שלך. רגע, אבל אני ראש ישיבה, בסדר, ראש ישיבה, בעולם של עמי ארצות. אבל בוא נראה אותך בישיבה של הרמב״ם, מה אתה שווה? יגידו לך, אדוני, לא רוצים לבאש אותך, תכין פה תה. ומה הראיה? תלמידו של הגאון מוילנה הגדול מכולם, המובהק מכולם, מי הוא? נפש החיים, רב חיים מוולוז'ין. שאלו את רב חיים מוולוז'ין על הגאון מוילנה. אתם יודעים מי זה היה הגאון מוילנה? לא יודע אם סיפרתי לכם בפעם האחרונה שהייתי, אני מאוד אוהב להשתמש בדוגמה הזאת בדרשות, כי זה פותח את המוח. בא איזה אחד יהודי חילוני פרופסור מפדובה, הלך עד וילנה, זה לא כמו היום, אתה נוסע במכונית, רכבת, היה קשה לפני 250 שנה, הגיע לגאון מוילנה, לא רצו לתת לו להיכנס, אמר יש לי 70 שאלות, המלך אמר אם לא נענה, פיקוח נפש לכל היהודים, הכניסו אותו לגאון מוילנה, אמר לו כבוד הרב יש לי 70 שאלות, למה הוא בעד לגאון מוילנה, למה הוא שמע שכל העולם אומרים הגאון, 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 אז הוא אמר מה זה פה? יש הרבה גאונים בעולם, מה זה כולל החרדים, הגאון, הגאון, לא אומרים איזה שם. אם אומרים הגאון פלוני, הגאון אלמוני, בסדר, מבינים, יש הרבה גאונים. אבל ברגע שאומרים הגאון, הגאון, וכולם מבינים על מי מדובר, משמע הוא מורם מהעם. אין בכלל ספק שהוא ליגה בפני עצמו. אז הוא היה סקרן, החילוני הזה,
המשכיל, מה זה, מי זה הגאון? הגיע עד לוילנה לראות מה זה הגאון של החרדים. שאומר לו הגאון מוילנה, תקרא את השאלות. בזמן שהוא בגמרא עכשיו ככה עם הששית, הוא חשב שאולי הגאון רוצה לשמוע את כל הנושאים של השאלות, ואחרי זה הוא יעבור איתו אחד אחד. קרא לו את כל ה-70 שאלות, והגאון ככה עושה לו עם היד, תמשיך, תמשיך, תקרא. והוא ככה שקוע בזה שלו, תקרא, תקרא, תקרא. אחרי שסיים, אומר לו, אתה מוכן? אומר, כן, חושב שעכשיו ילך. שאלה ראשונה, בוא נעבור עליה. שאלה שנייה, אומר לו, התשובה לשאלה 1, 7, 19, 28, עיין ישעיה ככה, עיין יחזקאל ככה, גמרא ככה, רש"י פה, תוספות שם, עיין שם, בא, גמר לו 10 שאלות. טק, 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 5 דקות ענה לו על 70 שאלות. הכל מהראש. הוא אומר, איך יודעים את זה? זה מופיע בספר של הדוקטור האיטלקי החילוני הזה מפדובה. אומר, לראשונה בחיי, הבנתי מה זה גאון. שאלו את הגאון, את הרב חיים מוולוז'ין, תגיד, הגאון מוילנה שהיה כזה ענק, אם הוא היה בזמן התנאים והמוראים, הוא גם היה נחשב לרב גדול? מה הוא ענה? חס ושלום. אולי, אולי, אולי הוא היה יכול להתקבל לישיבה של הרמב"ן. אולי. עכשיו יש לך תלמידי הרמב"ן, אנחנו לא יודעים מי הם בכלל. יודעים שהיו תלמידי הרמב"ן, אנחנו מכירים כל אחד ואחד, לא יודעים. מה שמה כל אחד מהם היה גאון מוילנה ומעלה, לפי הרב חיים מוולוז'ין הזה. ואלה ראשונים, ואלה היו גם כן לא יכולים להתקבל לישיבות של המוראים ותנאים. עכשיו שאתה קורא שם...